בפעם הראשונה שראיתי את טודי, חשבתי שהחלק הזה שבלטזר פשוט חוזר משום מקום ומתחיל לדבר על הפרשזיף המלחמה החמקמק הוא ממש מצחיק. ואני עדיין חושב שהוא ממש מצחיק, אבל יש לי שאלה קטנה, מאיפה לעזאזל הוא הגיע? מה לעזאזל הוא עשה כל הזמן הזה? בפעם האחרונה שראינו אותו הוא ברח בזמן שהוא החזיק את הקרן של מקאי? מה הוא עשה עם הקרן של מקאי? רגע, הקרן של מקאי הייתה בטירה של מלכיאור. למה הקרן של מקאי הייתה בטירה של מלכיאור? בלטזר הביא אותה לשם? למה שהוא יעשה את זה? אני לא יודע למה כל הזמן הזה כשראיתי את טודי לא חשבתי לעצמי מה לעזאזל בלטזר עושה כאילו בכל הזמן הזה שהוא פשוט נעלם כדי למצוא לעצמו אליבי. ולכן עכשיו אנחנו הולכים לעבור על כל ראיה וראיה כדי לנסות להבין מה קורה פה ולמה קורה פה ואיך קורה פה ואיפה קורה פה, ופשוט בואו נתחיל. אז, כדי שסדר האירועים יהיה הגיוני, אני אדלג על כל השליש הראשון של המחזמר, ואני מודע לזה שזה נשמע מטומטם, אבל תישארו איתי, כי אנחנו עוד נחזור לחלק הראשון הזה. אנחנו מדלגים לאחרי שחטפו את איומי, אחרי שפוגשים את מלכיאור, אנחנו מדלגים למתי שהחבורה הראשית מוצאת את הפתק. בבירור, זהו מצב שמצריך את איסוף מיטב המורים הטובים ביותר של בית הספר, ובנוסף, חשיפה של דמויות חדשות ומאוד מיומנות, אבל אין לי תקציב לזה, אז אתם תלכו במקום ואני אשאר פה. יופי. אז בלטזר שומע שאחת מהתלמידות שלו נחטפו, והוא פשוט שולח תלמידים אחרים להציל אותה בזמן שהוא נשאר שם. אני חושב שכבר מעכשיו כדאי להעביר שאני לא חושב שלבלטזר באמת אכפת מהביטחון של התלמידים שלו, והתחשב בזה שהוא ליטרלי הרג אחד בגלל עץ דובדבן, אבל זו לא הנקודה המרכזית. שימו לב שבלטזר לא מראה שום כוונה לפעול בנושא, אבל אז... כן, ואנחנו נציל את איומי ולא ניתן להם את הקרן שהם רוצים. הקרן, כמובן, הקרן של מקאי. בשנייה שהוא קולט את הקשר בין החטיפה לנבואה, פתאום הוא פועל למען זה, ושימו לב לחלק הבא, כי הוא חשוב. צריך להגן עליה מכל משמר. אני יודע, אני אשים אותה במקום הבטוח ביותר בבית הספר. כן, אתם תאמינו לזה. עכשיו למצוא עצמי אליבי מהר! אוקיי. בואו דקה נפרק את מה שראינו פה. אני יודע, אני אשים אותה במקום הבטוח ביותר בבית הספר. כן, אתם תאמינו לזה. אז היינו חושבים שבלטזר שנמצא בצד של דומי ודייצ'י באמת ירצה להגן על הקרן ולוודא שאין סיכוי בעולם שהשיניגמים יגיעו אליה. אבל אז הוא אומר, כן, אתם תאמינו לזה. הוא לא באמת מתכוון לשמור עליה? לשים אותה במקום בטוח? מה הוא מתכוון לעשות איתה? ולמה? עכשיו למצוא עצמי אליבי מהר! זו שורה שתמיד מבלה אותי, כי אף פעם לא הבנתי למה הוא מתכוון באליבי. ולכן הלכתי לוודא שאני מבין לגמרי את הפירוש של אליבי. אליבי, שם עצם זכר. 1. טענתו של הנאשם כי בעת ביצוע הפשע לא היה במקום המעשה אלא במקום אחר. או 2. בלשון הדיבור, תירוץ לכישלון או למחדל, המילואים הם האליבי שלו להיעדרותו. ולפי ויקיפדיה, אליבי או טענת במקום אחר הייתי היא טענת הגנה במשפט הפלילי. הנאשם המשתמש בטענה זו מנסה להוכיח שהוא לא שב במקום הפשע בעת התרחשותו, ולכן לא היה יכול לבצע את העבירה. אוקיי, אז בעצם בלטזר מנסה למצוא סיפור כיסוי על למה הוא לא עשה משהו. למה הוא לא עשה... מה? אנחנו אי פעם רואים את האליבי הזה? על מה אתה מדבר ואיפה הקרן של מקאי? אני רק רוצה להצביע על זה שבפעם האחרונה שהראינו את הקרן, בלטזר נשא אותה ושיקר על איפה הוא הולך לשים אותה. ועכשיו הוא חוזר משדה הקרב? אני ממש אוהב את הסצנה הזאת כי היא מצחיקה, אבל אין לי מושג על מה בלטזר פאקינג מדבר, אז אני פשוט מבולבל. זה האליבי שלו? הפרשזיף המלחמה? חמקמק? אליבי על מה? ואני שואל את זה כאילו אין לי תשובה, אבל יש לי תשובה. אבל לפני זה, יש עוד כמה דברים שקורים בין לבין שכדאי לנו להסתכל עליהם. אז אם אתם כמוני וראיתם את המחזמר... אני חושב שבאמת הגעתי לפעם ה-30 או משהו, אני לא צוחק. אז אתם בטח מכירים את הסצנה הזאת. בלטזר בא משום פאקינג מקום, אין לו כובע, אין לי תשובה ללמה אין לו כובע, וזה תמיד נראה לי כמו פרט ממש רנדומלי. הוא פשוט מציל את קייטו מיד, וכאילו, מאיפה הוא הגיע? כמה זמן הוא היה שם? ואחרי זה, ביש מקום אצלנו, הוא מדבר כאילו היה שם כל הזמן הזה, ופותר את כל הקונפליקטים, כאילו הוא יודע מה הקונפליקטים? מאיפה לא? ואל תגידו לי שהוא ניחש. הוא ליטרלי אומר לקייטו, אני מודה שעד עכשיו לחמת די נורא, והולך לך לא רע בכלל, לשרוד קרבות והתנגשות, זה לא מזל טוב. הוא לא יכול לנחש את זה, הוא בבירור ראה את זה. המסקנה הכי טובה שלי היא שבלטזר צפה מרחוק, אבל לא התערב עד שקייטו היה במצב סכנת חיים, / הפסד מוחלט, אבל הוא לא התערב כשדסו בת ה-12 הייתה במצב סכנה? או בכללי בכל שאר הקרבות שלהם. אני מניח שהוא מאוד שמח על תלמיד תיכון, תלמיד שלא נלחם יום בחייו, ילדה בת 12 ושדה.
האמת זו אפילו לא שאלה בנקודה הזאת, הוא שלח אותם בעצמו. או שהוא לא שמח עליהם, ובגלל זה הוא צפה בהם מרחוק כל הזמן הזה. למה לא לצפות בהם מרחוק? ממתי הוא הגיע לשם? ואיפה הקרן של מקאי? רגע. זוהי קרן זכות הדיבור! מאיפה זה הגיע לפה? תקשיבו, הפירוש היחידי שיש לי לזה זה שבלטזר לקח את הקרן והביא אותה לטירה של מלכיור, וזה לא ממש קשה לדמיין. אחרי הכל הוא כבר היה שם בעבר, והחבורה הראשית התעכבה מאוד בזכות הניווט של קייטו, אז לא קשה לדמיין שהוא הלך לטירה, הסתיר שם את הקרן, ואז הגיע לחבורה הראשית בערך בסביבות הקרב עם אוזו ונוקו, אז ככה הוא ראה הקרב של קייטו ואת ההתנגשות, והיה שם בזמן כדי להגן על קייטו. עכשיו השאלה היא למה לעזאזל שבלטזר יעשה את זה? אין שום סיבה הגיונית שבלטזר שכביכול רוצה להגן על הקרן של מקאי יביא אותה לפאקינג טירה של מישהו האמין שהוא נושא הנשמה של מקאי. אלא אם בלטזר הוא שיניגמי, אוקיי, לא, אני מצטער. אבל אני חושב שזה קורה לה להמשיך להסתכל על הרעיות שלנו ולחזור לשליש הראשון של המחזמר. הכל יהיה הגיוני בקרוב, תישארו איתי. אז כשאנחנו מגיעים למשרד של בלטזר, הוא מספר לנו על האגדה, ואז הוא אומר לקייטו שהוא האביר ושאיומי האלה, והוא מכריח אותם לקחת את התפקידים של האביר ושל האלה. וזה שהוא מכריח אותם זה לא ממש מרומז, זה כאילו... אם האביר לא ייקח את מקומו הראוי, אני אכריח אותו, אתה שומע אותי? ואז הוא סוג של מאיים על קייטו במכות מוות סלש ליטרלי מוות, אם הוא לא ייקח את החרב, ואתם יודעים, איום הכי מאיים, שושנה. ואיומי די כאילו זורמת עם הרעיון, כי היא איומי והיא שמחה על קייטו, אני מניח. אז בלטזר הכריח את האלה ואת האוויר להגשים את הנבואה. אז מה אם, כשהוא לקח את הקרן לטירה, הוא בעצם רצה להכריח את הנבואה להתגשם סופית, ובעצם להביא את הקרן ישירות למקאי, ובדיוק באותו היום שבו הוא שמע את הצלצול, יגשים את הנבואה. זה נהדר. רגע, חכה, אבל מה קרה אם נרצות להגשים את הנבואה? כל המחזמר הוא הכריח את החזרה של האביר והאלה, ולפי מה שהעסקנו מסתבר שגם של הדרקון. אבל עכשיו הוא פשוט ויתר על זה? למה? היינו מצפים שהוא יגיד כזה, הדרקון האמיתי עדיין חופשי, צריך למצוא אותו או משהו, אבל לא, הנה בלטזר פשוט הולך משם. אבל למה? יש הסבר בין המצב שהיינו בו כשהוא דחף את הנבואה לבין המצב שאנחנו בו כשהוא לא דוחף את הנבואה? בוא נראה מה קרה בין לבין. אז בלטזר מביא למלכיור את הקרן, כנראה בהנחה שהוא מקאי וזה יגשים את הנבואה, ואני יודע שיש מצב שזה בטעות, אבל זאת כל כך מטומטמת שאני אפילו לא יודע מה להגיד לכם. אז בואו דקה נהיה בהנחה שהוא עשה את כל זה כדי להביא למלכיור את הקרן ולהגשים את הנבואה, ולא שהוא בטעות שם את הקרן בטירה, בטעות הביא לו אותה. אבל אז כשמלכיור לא מקאי, איקה הורגת אותו ואומרת שהיא בכלל דרקון. בלטזר לא מצפה לזה, נחזור לזה בהמשך, אבל אז גם איקה לא דרקון, אז בלטזר נלחם בשיניגמים ואז איקה קוראת לו את המדונה, החבורה נלחמים באיקה, אסתי מתה, ואז הם הורגים את איקה, ואז בלטזר חי שוב. אז בעצם מה שקרה בין לבין זה ששלושה אנשים מתו, מלכיור, איקה ואסתי. אני לא יודע למה בלטזר לא מת, אולי הוא חי לנצח, אז איזה אחד משלושת המוותים האלה היה גורם לבלטזר לוותר על הגשמת הנבואה? נכון, מלכיור. עכשיו, זו בטח נשמעת כמו בחירה קצת מוזרה, אבל הרשו לי להסביר את עצמי. למלכיור ולבלטזר יש המון רמזים על עבר משותף. הם בבירור מכירים אחד את השני, שונאים אחד את השני ותקפו אחד את השני בעבר. מה בדיוק קרה? אני לא יודע, מישהו באמת צריך לחקור על זה. אבל הנקודה שלי פה היא שמבין שלושת המוותים, המוות היחידי שכנראה ייגע בבלטזר אישית הוא המוות של מלכיור. הנה ההצעה שלי. בלטזר רצה להרוג את מלכיור כל הזמן הזה. והוא ראה את הנבואה בתור הדרך להרוג אותו. אחרי הכל, מלכיור על בטוח הדרקון, אז אם הוא יכריח את הנבואה לקרות, זה יוביל למוות של מלכיור כמה שיותר מהר. עכשיו השאלה היא, למה בלטזר לא פשוט הלך והרג את מלכיור? אחרי הכל הוא בבירור הרבה יותר חזק ממנו, והוא יודע להתגנב בטירה כדי להחביא בה את הקרן, אז למה הוא לא פשוט התגנב לטירה, הרג את מלכיור והלך הביתה? הנה הרעיון שלי, בלטזר היה מחויב לנבואה. יש לי הסברים קצת יותר עמוקים, אבל זו תיאוריה ענקית שאני לא אכנס אליה יותר מדי, אז בינתיים אתן את ההסבר על פני השטח. בית הספר הזה הוא בית ספר שבבירור קרה בגלל האגדה. הסמלים של בית הספר הם הסמלים של האגדה, אתם יודעים, תלמידות עם הסמל של אלת החיים, תלמידים עם הסמל של אביר איזו. המוטיב של האביר הוא גם המוטיב של האקדמיה, ואת זה אמר פז בכבודו ובעצמו. ובכללי, כולנו יודעים שהאגדה היא ליטרלי פשוט האגדה של בית הספר. זה לא סוד שטודי אקדמי מקושרת לאגדה עד השורש. אם אתם רוצים הגזמה ממש, אז האמת היא שאני ומישהו שיקרא לו 42, העלינו את הרעיון שהמשמעות של טודי זה לא דו-מימד, אלא דייצ'י 2, כי 2 זה 2 ו-D זה האות הראשונה בשם של דייצ'י, אז כאילו הבית ספר נועד לאמן את דייצ'י הבא כדי שיגשים את הנבואה. אבל כן, בגלל שמלכיור נועד להיות מקאי, לפחות ככה חשב בלטזר, הוא לא היה יכול לפגוע בו עוד לפני, למרות שהוא שנא אותו עד לרמה שהוא רצה להרוג אותו, בגלל שהוא היה עתיד להגשים את הנבואה. וכנראה מאותה הסיבה הוא עקב אחרי החבורה, כדי לוודא שאף אחד לא נפגע, במיוחד לא קייטו שעתיד להיות האביר של האיזון. לכן, אחרי שמלכיור מת, לבלטזר היה פחות אכפת מזה שהנבואה לא תתגשם באותו היום.
הוא כנראה כן התכוון להגשים אותה מתישהו, אבל הוא לא התכוון לדחוף אותה לקרות, כי הוא הבין שזה לא יהיה כרוך בלהרוג את מלכיאור. ואני רוצה להגיד שהמטרה המרכזית של בלטזר הייתה להרוג את מלכיאור כמה שיותר מהר. למה הוא רצה להרוג את מלכיאור? בגלל העבר שלהם, שמישהו באמת צריך לחקור עליו. כן, אני חושב שזהו. אין יותר שום רעיונות שיכולים לשנות את התיאוריה הזאת, זה הכל בלטזר הכריח את הנבואה לקרות כי הוא רצה להרוג את מלכיאור בגלל עבר מסתורי כלשהו. הגיל שלו גם לא מעוגן בתסריט וגם מבלבל אותנו בגלל כל הרפרנסים שאמיר נותן לנו על טיימלופס. אוקיי. מאז שראיתי את ההרצאה של אפרת לא הבנתי על מה לעזאזל היא מדברת עם השורה הזאת. כל התיאוריות שלי התעלמו מזה, כי לא הבנתי ממש למה התכוונה בטיימלופס. ואז צפיתי במחזמר שוב. לא שוב! כל פעם מחדש. הקליפים שראיתם כרגע הם הרמזים הכי חזקים שלנו למה שהוא כנראה הרמזים לטיימלופס של אמיר. אמיר, למי שלא יודע, זה אמיר גלפילוס, השחקן של בלטזר, בחור מגניב. סנזה שלד. וטיימלופס, למי שלא יודע, זה בייסקלי חזרה בזמן, הזמן חוזר על עצמו. בגלל זה לופ. אני אישית בדרך כלל אומר שהקטע הזה של כל פעם מחדש זה פשוט רמז לעבר של בלטזר, שהוא פגש את דייצ'י בעבר כבר. אבל זה גם יכול להיות רמז לטיימלופ. או שניהם, אולי בלטזר פגש את דייצ'י ואז נכנס לטיימלופ, אני לא יודע. בכל מקרה, אם מסתכלים על כל מה שדיברנו עליו בפרספקטיבה של בלטזר נמצא בטיימלופ, אנחנו מקבלים סיפור קצת שונה והסברים קצת שונים. קודם כל, איך בלטזר ידע שספציפית איומי האלה וקייטו האביר? הם היו האלה והאביר בטיימלופס קודמים. והנה עוד שאלה, למה מלכיאור חושב שהוא אמור להיות מקאי? מה אם הוא היה אמור להיות מקאי, אבל כמו שהנשמות של דייצ'י ודומי החליפו גופים בין טיימלופס, כך גם הנשמה של מקאי. בלטזר כביכול הוא זה שיודע איזו נשמה נושא כל אחד, ולכן כשאיקה אומרת שהיא בכלל הדרקון, בלטזר אומר רגע אחד, בגלל שהטיימלופ הזה שינה משהו. מאותה הסיבה הוא לא ציפה שדומי תהיה קייטו ודייצ'י יהיה איומי. ולמה הוא דחף את הנבואה לקרות? אם מסתכלים על זה בנקודת מבט של טיימלופס, אולי הוא רצה לוודא שמקאי יחזור באותו חדר שבו דייצ'י ודומי חזרו. אולי בטיימלופס קודמים השינגמים השיגו את הקרן בנפרד לקייטו ואיומי, ואז הם ניצחו עם הכוחות של מקאי. אולי בעצם בלטזר הסתיר את הקרן בטירה של מלכיאור כי זה היה המקום האחרון שיחפשו בו. אחרי הכל, השינגמים כנראה ינסו לפרוץ את השמירה בבית הספר לפני שהם ינסו לחפש באיזה מקום מסתור רנדומלי בטירה של מלכיאור. האם זה מבלבל? כן. האם זה מפרק את התיאוריות האחרות שלי? לא. שניהם יכולים להתקיים באותו זמן, אני חושב. מה אם בגלל שמלכיאור בטיימלופס הקודמים היה מקאי, בלטזר ניסה להרוג אותו דרך הנבואה? כי אנחנו יודעים שגם אם כל הדברים האלה על טיימלופס נכונים, השנאה של השניים לא קשורה בטיימלופס. מלכיאור לא מזכיר שום טיימלופס, הוא כנראה לא זוכר אותם, הוא שונא את בלטזר בלי קשר. אז אל תדאג 42, בין אם נתעלם מכל הקטע הזה של טיימלופס או לא, התיאוריות שלנו עדיין עומדות. לא חקרנו על בקבוקי יין בלי סיבה. היי, שלום, כן, הסרטון במקור היה אמור להסתיים פה, וזה היה מה זה מצחיק, אבל אז היום בבוקר, הסרטון היה מתוזמן להיום. כן, היה מתוזמן ל-2 באפריל כפולו-אפ לזוועת עולם שהייתה אתמול, תיאוריה נורמלית על בלטזר, כן, אבל אז היום בבוקר יוטיוב המליצו לי על הסרטון הזה של תכירו את הדמויות, הנה בלטזר, ואני לא יודעת ממש איפה לדחוף את זה, אז אני דוחף את זה פה. הוא אומר בסרטון הזה, אני מתכנן משהו גדול מאוד הפעם. אני מתכנן משהו גדול מאוד הפעם. ואם זה לא הוכחה לזה שהוא נתן יד לכל הקטע הזה של הגשמת הנבואה וכל זה, אז אני לא יודע מה כן. הנה עוד משהו מעניין, כתוב פה בסוגריים הפעם, שזה כנראה רפרנס לשנת הלימודים החדשה, אבל מה אם זה רפרנס לטיימלופ, פעמים שעברות הוא תכנן משהו מאוד קטן. לא יודע, אני רק כזה לדחוף את זה פה, כי זה מאוד מעניין שהוא אומר, זה מאוד מעניין שהוא אומר שהוא מתכנן משהו גדול הפעם, כאילו סתם נקודה למחשבה.